אנחנו ממשיכים במלחמה עד הסוף. היא תימשך עד לחיסול החמאס, עד לניצחון. מי שחושב שנעצור, פשוט לא מחובר למציאות. לא נפסיק את הלחימה עד להשגת כל המטרות שהצבנו. חיסול החמאס, שחרור חטופינו והסרת האיום מעזה. אנחנו דוחפים את החמאס באש תופת בכל מקום, כולל היום. אנחנו גם תוקפים את עוזריהם מקרוב ומרחוק. כל מחבלי החמאס, מהראשון עד האחרון, הם בני מוות. יש להם רק שתי אפשרויות, להיכנע או למות.